יש לי כאילו הרגשה שזה לא... אני בעיקרון אני מרגישה שבכלל לא... לא היינו צריכים לעשות את ההצגה הזאת בתיאטרון בכלל. אני מרגישה שהוא כמו מלכודת. כאילו, מה יש לי להגיד על זה? מה... צריך להיות בזה. בואו, צריך לחוות את זה. חלל קטן, אתם צריכים להיות בחלל קטן. חלל גדול, להיות בחלל גדול. מסדרונות, פוסטרים, חצות הבמה. צריך לעבור דרך הדברים, אבל... מה יש לי להגיד לכם? אולי החלל החיצון? Outer space. Outer. Outer space. צריך חלל ציבורי פה, אתה יודע.